kolay buradan bakışa. Kolay buradan. Minik oğlum. Hüseyin var. Hamada. בלל. בלל. אני יכול לצלם אותך, בבקשה? אנחנו אוספים פה תמונות של הכפר. בוא, תרשום. תרשום. בלל ב' ל' א' ל'. ב' ל' א' ל'. תמימי. ת' מ' י' מ' י'. תעודת זהות 9, 5, 9, 2, 2. 573 573 1 יופי, רק יופי. תמונה, רק לוקחים תמונה, אתה יכול לזה שנייה את הרצמה? יופי. אתה מה השם? אוסמה. אוסמה. אוסמה, בסדר. אסמה שזה א' סמך א' מ' ה' תמימי, ארבע אפס, אחד שש ארבע, שמונה שמונה, ארבע חמש, לא שני, מוחמד, מוחמד זה מ' ח' מ' ד' טוב ז' 4 0 5 0 0 4 6 2 3 זו תמונה נהיה טוב זהו? אני יכול לבוא איתכם לא נזרוק על הבתים שלי עם גז וזה ולתעקפו אחריהם בדיוק. כי זה מה זה? אני עובר עבדה. חצי לחיצה ועד לתיקו. בוא את הרגע שהוא עבר את הגיל 16, יושבים את התעודה של האבא שלו. יש שם רק עם דיוק. טוב.